במקומות הכי למטה, הכי חשוכים, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה אותך דווקא מכאן, דווקא מהעומק הזה. היה איזה אחד, גנב מקצועי, מה זה גנב? כל המשפחה שלו גנבים. מה זה גנב בן גנב? מה זה בן פורט על העין יודע איך לגנוב נקי, נכון? יום אחד הוא בא לגנוב רכב, צ'ק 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 צ'ק, נכנס. פתאום הוא נוסע, הוא רואה ילד באוטו מהמרה, כחול. כחול! מסתובב, הוא הילד חי אמיתי. רואה איך שראה את זה, נסע לבית חולים. הגיע לבית חולים, ישר הכניס אותו לטיפול נמרץ. ישר אמר הילד הזה באוטו, נשכח, ההורים שכחו את הילד הזה באוטו, מהר, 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 אמר לו, מהר! מי זה בשבילך? מהר, טפל בו, זה הבן שלי! טיפל בו, טיפל בו, טיפל בו. טיפלו בילד, החיו את הילד, הילד השתבח שמון עד קם לתחייה. מהר מאוד, מהר מאוד, סיפר את הסיפור האמיתי, אמר, תקראו להורים שיבואו לבית חולים. ההורים מגיעים לבית חולים, בא אליהם הרופא, אומר להם, הילד שלכם ניצל פנס, אם לא הוא, הלך הילד. באו, חיבקו את הילד, נשיקו את חיבוקים, ניצלת את הילד, תודה. איך זה קרה? הוא אומר, עברתי ליד החניון. ראיתי ילד בתוך אוטו, מתחיל. לא חשבתי פעמיים, פרצתי את האוטו, הבאתי אותו לבית חולים. וואי, תודה, ממש תודה רבה לך, מה זה נשאיר? אתה צדיק, אתה צדיק, אתה צדיק. שואל שכמו, אתה צדיק, מה זה צדיק, ונשיקות וחיבוקים. ועכשיו האבא, עשיר, אמר לו, תקשיב, אני חייב לך את החיים שלי. זה בן הבכור שלי הקטן, אני רק התחתנתי. אני 22 שנה לא הצלחתי להביא ילדים. אני רוצה להזמין אותך אלינו הביתה, יש לנו בית, ארמון. אני אשים לך, אתה לא יודע, רק שבת אחת תעשה אצלי. לא, לא נעים. עכשיו הוא הגנב הזה, יש לו תוכניות. לא, לא נעים, תקשיב, לא ככה אני. מה זה לא ככה, אם לא אתה זה, אם לא אתה, אין את זה מת. כפר עליך, אתה המציל, אתה המשיח שלי, אתה. טוב, תשמע, לא נעים, וזה אמר לו, תכבד אותי. תחסר, מתנה יפה, אבל לא תספתנה. אמר לו, כפה, מה אני חטף עליי? אתה יודע מי אני? לא. אני אחד האנשים המאוד מוכרים בעולם התורני, ידעתי. אני ואשתי עשינו מהפכות עולם להביא ילדים. יש לנו איזה רב קדוש קידש, אני ערך, אחרי 22 שנה. אתה לא מאמין. בשבת הזו, הילד שלי, בעזרת השם, יהיה בן שנה. תבוא כפרה עליך, עוד שלושה ימים בזכותך, במקום שבעה, יש יום הולדת. תבוא אליי. אתה אמר, דבר כזה אני אסרב, אני לא אסרב, בא. ההוא שבת, שלום עליכם, מלאכי השרת. הוא בראש שלו, איפה אני, איפה השרת עליכם, ושלום על שרת, ושרת על שלום. פתאום נכנס הרב, בואכם לשלום מלאכי השרישות. לשמחה אלוקים כסר, לשמחה אלוקים כסר, לשמחה אלוקים כסר, לשמחה אלוקים כסר, התחיל מרחב כולם. איזה שבת, 4 שעות על השולחן, מלא ואבלה. שעה 11:30, הרב אומר לו, צדיק אתה צדיק, קדוש אתה קדוש, כולך יראת שמיים! הוא כולה מחכה שיגמר מוצא שבת, הוא כבר תכנן על איזה מזדה 3 בחניון ליד. פתאום נכנס בירור תשובה. הוא קורא לו צדיק, אתה צדיק. אמר לו, כמו דבר, אוקיי. אמר לו, אפשר מילה בצד? אמר לו, בטח צדיק שלי! אם לא אתה, אתה מתנת השם, אתה מתנה בעולם, הוא אומר, אתה אורו של משיח על פנינו.
שם איזה מקום שלא ישמעו אותנו, רק אני ואתה. כאן בטח אומר לו, מה זה שאלה? מה זה? רק אני ואתה אומר לו. נכנסו לאיזה חבר, אבל אני מבקש מכל באי הבית, בוא להיכנס לחבר בבקשה. יש לי פה איזה 5-6 דקות, עם הצדיק הזה כנראה. אמר לו הרב, אמר לו כן. מה קרה? הרב, אני חייב ביטוי. אמר לו, מה קרה? הרב, זה בינינו. אמר לו, בטח בינינו. תשמע לי. אמר לו, בימה שלי. בדודה, במי, מה קרה? המילה של רבנו זה מילה. אמר לו הרב, אני לא צדיק. אמר לו, ברור שכן. הרב, אתה לא יודע מה קרה באמת. אמר לו, אני יודע, צודי, אני רואה הכל, אני שומע הכל, אני הכל מבין. אמר לו, כן, הרב, מה קרה? אומר, היית ילד מכחיל באוטו, לא חשבת פעמיים מה יגידו עליך, נכנסת לה. אומר לו, הרב, איזה מה פתאום, הרב? אני חייב להתמדות. מה קרה? אומר לו, אני גנב רכבים. אה? אני אחד הפורצים הכי בכירים בתל אביב רבנו. אני, אין רכב שאני לא יודע לפרוץ אותו. אומר לו, אז מה קרה? אומר לו, זה רכב שאני פרצתי, זה רכב שאני גנבתי באמצע הגנימה, לא עוברים 2 דקות, אני במראה רואה ילד כחול. אומר לו, ואז מה עשית? אומר לו, לא, אבא, אני לא חשבתי פעמיים, ישר בית חולים. אומר לו, אתה צדיק. אומר לו, אבא, אני לא צדיק. הוא אומר לו, אתה צדיק! אומר לו, אבא, לא. הוא אומר לו, אני רוצה שאתה שאלה. אתה יודע מה זה להציל נפש אחת בישראל? זה כאילו הצלת את כל העולם. ויש לי שאלה אליך. מה עשית בחיים טוב שהשם זיכה אותך להציל את הילד הזה? הרי הוא נשכח באוטו. הרי אם לא אתה הוא היה מת. אמר לו הרב אני? מה עשיתי? שום דבר טוב. אמר לו לא נכון, בן כמה אתה? אמר לו אני בן 40. אמר לו תחשוב מה עשית טוב. אמר לו הרב בן נשבתי. שום דבר טוב לא עשיתי. כולי רשע, פשע ושודד. אמר לו, אין דבר כזה. תחשוב, מה עשית טוב? אין דבר כזה שהשם במקום הכי נמוך עשה איתך כזה נס? אמר לו, הרב, אני אגיד לך את האמת, מה אני עושה? זה לא... לא יודע, זה ישמע לך לא הגיוני, אבל הדבר היחיד שאני עושה נורמלי. אומר לו, מה? אומר לו שאני פורץ את הרכב, אני קודם כל מוודא עם איזה חבר שקשור לסוכנות ביטוחים שהרכב מבוטח. אומר לו, מה? אומר לו, כן, רבנו. אני שם עין על רכב, אני מתצפת עליו, אני בונה עליו, אני בונה מהלך, אבל לא לפני שאני בודק שמספר הרכב מבוטח בחברת ביטוח מקיף. אומר לו, וזה אומר שלא גנבתי ממנו, גנבתי מה? רבנו. אומר לו, מה? אומר, לפעמים האוטו לא הכי טוב, אני עושה להם גם טובה. אני מוריד להם אותו מהכביש. הוא מקבל כסף מלא. אני מקבל את מה שמכרתי בכפר. הביטוח, מתוך 200 מיליארד שמרוויחים, אז מוציאים כמה מיליונים. רבנו, אני בסך הכל עושה טוב לכולם כפרה, לך הרבה. אומר לו, זה אומר? זה אומר שאני גונב. והגנב פטור. אומר לו הרב, אני עדיין גונב, אבל אני בודק לפני זה שמי שגנבתי ממנו לא נפגע. זה דבר גדול. זה הדבר הכי טוב שאתה עושה? אומר לו, עוד דבר הרב. כשאני גונב את האוטו, אני לוקח שקית של זבל. וכל התכולה שיש באוטו, אני לא נכנס לכפר. עד שאני לא מוציא את כל התכולה, שם בשקית שהולך בדואר למי שגנבתי ממנו. אמר לו, תראה מה זה. סיפור אמיתי. סיפור אמיתי. אמר לו הרב, תראה מה זה יהודי. אפילו בזמן שהוא פורץ, גונב, שודד, הוא חושב. אבא שבשמיים, אני מנסה כמה שפחות לפגוע. אומר, ומכאן אתה למד שבמקום הכי נפול, הכי ירוד, הכי שבור, אפשר משם לעלות. אפשר משם להרגיש אבא. אפשר להרגיש, אבא, אני אוהב אותך. אני לא רוצה לעשות אותך, אבא, אני רוצה אותך, אבא.
מספר אותו רב שהבחור שכזה חזר בתשובה שלמה, והיום לומד בכולל מצאת החמה עד צאת הנשמה. לא אוסף את הספר. מאיפה? מהמקום דודי הכי נמוך שיש בכדור, מפורץ רחם.